טוב, קודם כל אני חייב להגיד שזה מרגש לראות את כל האנשים שיושבים כאן, גם את כל הקהילה שנבנתה סביב רוורסים, אבל גם את כל האנשים שהם אנשי קוד פתוח או אוהבים קוד פתוח. שמי שלומי צדוק, אני מהנדס תוכנה ברדאט, חברת הקוד הפתוח הגדולה בעולם. אנחנו מגייסים, כדאי, זה שווה. והיום אני אדבר איתכם על אפליקציה שקוראים לה מהחקלאי. אני יכול גם להסתכל פה, אז אני לא חייב להסתובב כך. מגניב. לפני כמה חודשים התחילה איזשהו ביאבוע, איזושהי מחאה של חקלאים. בעצם גילו שהם מוכרים את התוצרת שלהם ב-30 אגורות, ומשם זה מוכפל ומוכפל ומוכפל ומוכפל, ונמכר לנו בסופרמרקט ב-30 שקלים. מעבר לזה, זה הצטרף לכל הסיפור של מחאה על יוקר מחייה, ובאופן האישי שלי הייתי צריך להתעסק עם משהו חדש, וקצת עניין אותי כל הסיפור של הייבריד אפליקיישנס, אז משם זה התחיל. איך זה בעצם קרה? שוחחנו על זה אשתי ואני בסוף שבוע, משם זה התגלגל לשיחה עם בחורה בשם אורלי יקואל, מישהו פעם שמע עליה, על אורלי? אז היא נחשבת מאחת מהסושל מדיה גורוז בארץ, והיא כתבה כזה בפייסבוק שלה, אני מתרגשת לספר שאני הולכת לעזור לחברים, לעשות אפליקציה שתעזור לחקלאים. הפוסט הזה שהיא כתבה קיבל 1,000 לייקים ואיזה 200 שיירים ועוד איזה 300 קומנטים. ביום ראשון כבר התקשרו אליה מהצינור, וביום שני הם כבר הם הלכו והופיעו בצינור ודיברו על האפליקציה. בגדול מה שאני עשיתי, אני כל הזמן מדלבל עם החצים, מאוד התלהבתי מהיכולת של ריילס 5 לבנות רק API backend ולא בעצם API, לא רק לבנות את ה-view. ועשיתי איזשהו מחקר, התלבטתי האמת בין React Native ל-Ionic, בסוף בחרתי ב-Ionic, כי למרות שאני מאוד אוהב React, גם Angular זה מגניב, שבעצם מה ש-Ionic עושה, הוא אפליקציית HTML5 לגמרי, שהיא עטופה בתוך איזשהו Native Wrapper, קורדובה וכיוצא באלה. וזה היה ממש ממש מגניב וקל לבנות את זה. בעצם מה שעשינו זה היה להציג על מפה או לפי אזורים בארץ רשימה של חקלאים שמוכרים במחירה ישירה, ומציעים את התוצרת שלהם למחירה בימים מסוימים בשבוע. מי שטיפל בכל הדאטה בעצם היה ה-API ב-Rails 5, והפרונטנד שנבנה גם לאנדרואיד וגם ל-iOS היה ה-Ionic אפליקיישן. ואז תהיתי לעצמי מה אפשר לעשות עם זה הלאה. האפליקציה מראש תוכננה, וגם זה היה הסידור גם עם החקלאים שדיברנו איתם, וגם עם בחור בשם ברק אומגה שמרכז את החקלאים, שבעצם האפליקציה מ-day one היא תהיה ללא מטרות רווח, והיא תהיה, הקוד שלה יהיה בקוד פתוח. והחזון שלי אליה זה בעצם לקחת ולעשות את זה משהו מאוד מאוד כללי. היום זה מאוד קאפלד לנושא של החקלאים, אבל בעצם יש איזשהו אישו של אני יכול לקחת, אני רוצה, לא יודע, בתי כנסת בישראל, מסעדות טבעוניות, חנויות בגדים אורגניים, מה שזה לא יהיה, בעצם מה שהחזון שלי לגבי לאן שזה יכול ללכת, זה בעצם להפוך את ה-backend ואת ה-frontend למשהו שאחר כך אפשר לעשות אותו pluggable, ואפשר, וכל אחד יכול לקחת ולהשתמש בו לשימושים שלו. וזו הסיבה שאני עומד כאן היום, אני בעצם, אני חושב שחוץ מחבר אחד שאמר ככה, די לא נעים, אני אעשה fork ואני אשלח לו איזשהו פאץ' קטן, אז אני אשמח לבנות קהילה סביב האישו, אז אני חושב ש יש לא מעט מקום להרבה יצירתיות ולהרבה יוזמה בסיפור הזה. כשכמובן להשאיר ככה תמיד בבקאנד שבעצם מי שהתחילו את כל הסיפור הזה וצריכים בעצם את העזרה זה החקלאים, אבל עוד פעם, אני חושב שברגע שיהיה משהו שהוא ככה גדול וחזק, אז זה יהיה לטובת כולם. כשכמובן אחר כך אפשר גם לעשות מזה שימושים מסחריים.
עוד דבר, משהו שהפתיע אותי לגמרי, פנו אליי ארבעה סטודנטים לעיצוב תעשייתי מבצלל, שזו הייתה משימת הסיום שנה, סיום סמסטר שלהם. הם החליטו שהם עושים אפליקציה שמציגה חקלאים שמוכרים את התוצרת שלהם, והם הלכו והם בנו UI מאוד מאוד יפה, הוא זמין בלינק הזה, המצגת תהיה זמינה אחר כך, האמת שהלינק אלה יהיה זמין אחר כך. ואז בעצם הם אמרו, אנחנו, מגניב לנו, אנחנו רוצים לעשות את זה, כשהם הגישו את זה, המרצה שלהם אמר להם, חברים, יש כזה דבר, והוא חיבר אותם אליי, נפגשתי איתם לא מזמן, והם ממש ממש, ה-UI שהם בנו הוא באמת מקסים, אז קודם כל אני אשמח אם מי שרוצה ומעניין אותו להסתכל, להגיב, ולפתח שיחה סביב זה, או שיחה סביב האפליקציה עצמה, ואיך עושים אותה משהו כללי יותר, ומשהו שהוא יותר אנג'ין ופחות קאפלד לחקלאים. זהו, אני שלומי צדוק, תודה רבה לכם על הזמן. שאלות למישהו? שרתי אותך מספיץ' לסטור. תודה.